טוב, צהריים טובים, בדיוק חצות היום. זה פתוח, זה פתוח. לשרה גילה גמליאל. תשמעי, אנחנו יושבים פה, מגיעות לה. אנחנו יושבים פה בירושלים, עיר הקודש, ובמרחק של כמה אלפי קילומטרים, ז'נבה, מתחילות שיחות שמה. את היית שותפה גם ב-20 הנקודות, כחברה בממשלה. בוחרים אותנו שמה? תראה, לא יהיה הסכם עם איראן. לא יכול להיות הסכם עם איראן. אי אפשר עם האיתולות הללו לנהל שום דבר, וככל שהמשטר הזה יחלוף מן העולם כמה שיותר מהר, כך ייטב לכולם ובטח למדינת ישראל. ועל כן אני לא מאמינה שיצא מזה דבר וחצי דבר. אז בואו נעבור לעזה שלנו, 20 הנקודות, ביום חמישי מועצת השלום מתכנסת, את בהחלט יודעת דבר או שניים על הנקודות הללו, אנחנו בתחילת שלב ב', אנחנו הולכים לפני מלחמה חוזרת או שאנחנו מקבלים את השלטון הזר שייכנס לעזה? בעיקרון אנחנו הצבנו בקבינט, כחברת קבינט ביטחוני, הצבנו 3 מטרות למלחמה. הראשונה שבהן, כבר תודה לאל, סיימנו אותה, שהחזרת כל החטופים הביתה. שתי המטרות השניות זה שחמאס יפורק מנשקו ולא ישלוט ברצועה, והמטרה השלישית זה שהרצועה לא תהווה יותר איום על אזרחי מדינת ישראל. כל 5 עקרונות שהצבנו כדי להגיע ליעדים הללו כתובים ב-20 נקודות של הנשיא טראמפ. ביניהן זה כמובן התוכנית שהגשתי בשבוע הראשון לקבינט, בשבוע הראשון של המלחמה, שזה עניין של ההגירה מרצון של האוכלוסייה מרצועת עזה. וגם כאן צריך לזכור, כתוב באחת מ-20 הנקודות, שכל פלסטינאי שירצה לצאת צריך לאפשר לו. ואלה הדברים שאנחנו צריכים להתמקד. אנחנו לא רואים את זה קורה במעבר רפיח. קודם כל, רק עכשיו מגיעים לקראת... כמה מאות בודדות במשך השבועיים האחרונים. קודם כל, כרגע צריך לזכור שפתחנו את מעבר רפיח בהגבלות... עם סמלים של הרשות הפלסטינאית. אבל זה צריך לעבור מן העולם. מקובל עלייך? ממש לא. גם לא מקובל על אף אחד, אני חייבת לומר לך בקבינט. דגל של הרשות עם סמל של הרשות. לא מקובל, וזה ישונה. צריך את זה לומר לזכותה של חברת הכנסת השרה אורית סטרוק, שהעלתה את השאלה הזאת, שקיבלנו את התשובה, ועל בסיס זה נדרש לטפל בנושא הזה, וזה יטופל. זה כמו שהיה את הדגל שניסו לשים ולא יעזור. לא יעזור להם. בסופו של דבר, ברצועת עזה, לא יהיה שלטון לא של חמאס ולא של הרשות הפלסטינאית. באופן חד משמעי, אנחנו נחושים לכך, וראש הממשלה נחוש לכך, וזה יאמר לזכותו. לאורך כל המלחמה הוא מוביל את הדברים ביד רמה ובצורה מדויקת. אנחנו מאותגרים בכל כך הרבה חזיתות, אנחנו מאותגרים בנושא של חיזבאללה, ותראו שגם שם, אחרי כל מה שביצענו עם הביפרים וכל מה שהיה צריך, גם היום, רק בימים האחרונים, אתם רואים את כל מה שאנחנו עושים בלנטרל את כל פוטנציאל הנשק שעלול לפגוע באזרחי מדינת ישראל, בכל הפוטנציאל מיירטים שלהם מבחינה הגנתית וכל דבר שקשור לזה. ואנחנו נחושים את כל הבעיות והאתגרים שעלולים לפגוע באזרחי מדינת ישראל, לנטרל באופן אבסולוטי. אז עכשיו חיזבאללה, ממשלת לבנון דורשת עם גיבוי של ארצות הברית, לפרק את הנשק שלהם. לא יעשו את זה בדרך טובה, אנחנו עושים את זה כל יום בתקיפות בתוך המקום. נכון. אותו כנ"ל לגבי חמאס. כרגע רוצה הנשיא טראמפ לנסות במועצת שלום וועדות וכולי. אנחנו מבינים שלא יצא מזה שום דבר. יש לזה דדליין של 60 יום. בתום ה-60 יום אנחנו נצטרך לטפל בזה. והצבא שלנו נצטרך לטפל בזה. התחלתי, גילה, חברת הכנסת והשרה, לדבר על המערב של בז'נבה עכשיו. בואו נלך קצת מזרחה לאיראן. אני לא אגלה את מה שאני יודע, אבל יש לך קשר קצת לבן של השאר. הייתה לי את הזכות להביא אותו לכאן לפני 3 שנים. תקשיבו לסיפור, אתם לא מכירים אותו. נחשף לראשונה. הנסיך רזה פהלוי, צריך לומר רזה קורש פהלוי, כשהוא, הייתה לי את הזכות להזמין אותו להגיע לארץ, הוא הגיע לכאן לביקור, ממש טוב, הוא היה גם ביהודה ושומרון, אני חייבת לציין, הוא היה גם בירושלים כמובן. כשעמדנו בכותל, אנחנו עומדים בכותל, אני אומרת לו,
לפני שנתיים וחצי, 3, אני אומרת לו כך, כורש נתן ליהודים את הזכות, אם אפשר מים, כי הגרון שקצת. כורש הביא ליהודים את הזכות לחזור לארץ ולהקים את בית המקדש השני. אנחנו עומדים כאן בכותל, ואני אומרת לך שלנו תהיה את הזכות, בעזרת השם, לשחרר את העם האיראני מהמשטר האכזרי הזה. וזה היה לפני 2.5, 3. ומאז, כמו שאתם רואים, תודה לאל, אנחנו רואים את רזה פהלוי מוביל את המחאות כנגד המשטר הזה. ראינו רק בשבוע במינכן, מיליוני בני אדם מכל העולם יוצאים ממש בתמיכה בעם האיראני, שהמשטר האייתולות הזה טבח בהם והרג כעשרות אלפים מהם, צעירים וצעירות שרוצים וקוראים לחופש. הייתה לי את הזכות ביחד עם יורש העצר האיראני, עם רזה כורש פהלוי, להכין כבר, יש לנו כבר את הסכמי כורש מוכנים, כמו שיש את הסכמי אברהם, את הסכמי כורש, ביום לאחר שהמשטר הזה ייפול. ואני אומרת לכם, אני אמרתי לפני שנה, בשנה הבאה בטהרן, כמו שאנחנו אומרים, שנה הבאה בירושלים, שנה הבאה בטהרן החופשית מהמשטר הזה, ובעזרת השם שזה יקרה עוד הרבה יותר מוקדם מזה. בואו נעלה יותר לחלל, את גם קשורה לתוכנית החלל, מתי תהיה לנו אסטרונאוטית? אם אתם לא יודעים, אז גילה קשורה מאוד בחלל. סוכנות החלל היא נמצאת במשרדי, הייתה לי את הזכות עכשיו לחתום הסכם עם נאס"א על העשור הקרוב, וגם לקדם שבפעם הראשונה במדינת ישראל תהיה אסטרונאוטית ראשונה, אז עכשיו בכל השלבים המתקדמים, והם יהיו עם ההכשרה והכל יעבוד כמו שצריך בקרוב. יפה, למה הזכרתי אסטרונאוטית ולא אסטרונאוט? כי בכל המשרד שלך, כל הצמרת נשים נדמה לי, כלומר אני לא יכול להיות שם. אז זהו, אז עכשיו העברתי בהחלטת ממשלה את פרופסור נאוה רצון, שתהיה יושבת ראש המולמופ, וגם את פרופסור מירי ימיני, שהיא המדענית הראשית, וגם את מנהלת סוכנות החלל, את שמרית ממן, וגם הסמנכ"לית שלנו בקשרי חוץ, יפה. את שני אדרי, וגם יושבת ראש קרן ג'יף. אני אומרת עוד פעם, אפשר למצוא נשים איכותיות, מקצועיות, טובות, וגם אם ביקשו ממני כישורים מיוחדים, כי יש להן זיקה פוליטית, אז גם זה עובר, כמו שאתם רואים, כמו שצריך. יפה, בואו נדבר רגע בכמה שניות האחרונות שיש לנו על דבר מאוד חשוב. כולנו שולחים את ילדינו, נכדינו, לבתי הספר, לא אחת ואנחנו רואים שם את האלימות, ואת מכניסה את ה-AI לתוך הרשויות. כן, בכמה וריאציות. הראשונה זה היה... עשיתי שיעורי בית קצת. כן, את השגרירי בינה מלאכותית, יש לנו כבר היום מעל 10,000 ילדים וילדות שהן עכשיו השגרירים שלנו בבתי הספר, והשנה ייכנסו עוד 10,000. ולכל הרשויות, מה שהיה חשוב לי, כמו שעשיתי את המהפכה הדיגיטלית, כשהייתי אחראית על פרויקט ישראל דיגיטלית 5 שנים, והטמענו את כל הדיגיטל, גם בנושא של מערכת הבריאות, וגם מערכת החינוך, וגם בשירות לאזרחים, אז אותו כנ"ל בבינה מלאכותית, שתיתן שירות לאזרח בכל הרמות, הן ברווחה, והן בכל 106, ובתשתיות, זה ישנה לחלוטין את כל השירות לאזרחים, וזה דבר שהוא מבורך. יפה, ואת מבורכת גם כן, אם נגמר לנו הזמן. תודה רבה לשרה, חברת הקבינט. ותודה רבה לכם ולכן על הזכות להיות שליחת הציבור שלכם באהבה. תודה רבה. תודה רבה.